מטוס קרנף של חיל האוויר נוחת על המנחת המאולתר על חולות המדבר הסודני באזור הכפר חשם אל-ג'ירבה. התמונות האלה צולמו בחשיכה המוחלטת באמצעות מכשיר הפליר, קרנף. אלה הן תמונות ממבצע שיעור מולדת, מבצע בו נחתו 2 קרנפים על אדמת סודן. כל פעם מחדש היה חוזר על עצמו המראה הזה המדהים של עשרות יהודים אתיופים, נשים, זקנים, גברים וטף, קמים ממקומם בשקט ובסדר מופתי, והולכים אחרי יד המנפנפת באור ירקרק זוהר בחשיכה. הלוחמים בשטח היו עוזרים ותומכים בכל אלה שהתקשו ללכת אל תוך המפלצת המרעישה באפלה, מי מתוך פחד ומי בשל זרמי אוויר המנועים, שעוצמתם הרבה הקשתה על ההליכה אל תוך המטוס. היה גם חשש שמישהו עלול לאבד את דרכו בהמולה הזו. תינוקות וילדים היו נישאים על כפיים בידי לוחמים חמושים, והוריהם היו נכנסים אל המטוס, חלקם לבושים בלויי סחבות, ומיעוטם עם צרורות קטנים ומעט חפצים אישיים שהצליחו להביא איתם במסע הארוך מהכפרים באתיופיה. אתה מסתכל על התמונות האלה ושואל עצמך איזה כוח מופלא עצור באנשים האלה, שמדרבן אותם לעבור תלאות כל כך קשות ומסוכנות, עד אשר ינחתו על אדמת הארץ הקדושה. רבים מאלה שהשתתפו במבצעים להעלאתם של יהודי אתיופיה ארצה דיברו על הסצנה הזו במושגים של יציאת מצרים. תמיד מרגש ומעניין לחזור ולראות את התמונות האלו. בואי תזכירי לנו, מרתה, מי בעצם עמד מאחורי מבצע משה? אותי באופן אישי התמונות האלה מרגשות עד דמעות. מאחורי המבצעים המורכבים האלה עמדו עובדי המוסד, משרד ראש הממשלה, צה"ל, המשרד לקליטת עלייה, הסוכנות היהודית, שעשו כמעט הכל כדי להביא את יהודי אתיופיה לישראל. הסוכנות היהודית והמשרד לקליטת העלייה ועיריית ירושלים עומדים גם מאחורי הפקת הערב הזה.